71 שנה לסיום המלחמה ההיא, לאותו רגע ניצחון מר של אבק ואפר. אנחנו רוצים לספר כאן, מסביב לטיש האומנותי הזה, על עופות החול. עופות החול שידעו לקום מתוך האפר ולהתחיל מחדש. אנחנו רוצים לספר וגם קצת לשיר וקצת לראות, קצת להראות וקצת להזכיר את אותם התמימים שלא ידעו מדוע אדם מחלל את צלמו, שלא ידעו מדוע ברק פוגע בעץ הנושא את פריו. לזכור את טילי האפר שיש כאן. אשר אותי בקצב מחוייך מפה לשם, שם זה פולין שהיינו, ותכף נחזור לנושא הזה. ואיילה ליוותה כל הפרויקט הזה בפולין. בחרנו את היום הזה שהסתכלתי בלוח, ד' בתשרי, ואנחנו בימים של בית ראש שנה, בימים שידועים בין כסף לעשור. חשה איתך קרבה ואם פתאום בימים האלה כל אחד מתחשבן עם אלוהים ואדם. פרשנויות רבות לימים אלה, וכל אחד בנגועים שלו. אנחנו החלטנו להסתכל על רק דברים חיוביים וטובים, ודבר ראשון נרים כוסית, איילה תברך, מסית יין, תפוח בדבש, בכפות ידיך אסופה בזרועותיך בתפילה. אז קודם כל אתם שמים לב שאנחנו עורכים כאן דיש חילוני, ומי שלא יודע מה זה דיש, אבי במוצאי שבת היה עושה את החסידים, גם הפיוט שנעשה וכל מיני מקומות, ועושה את החסידים שלו, ואז הם דנים בדברים שברומו של עולם. אנחנו בעצם היום נדון בתיקון את עצמנו כלפי ההורים שלנו. זה מה שאנחנו עשינו גם בקרקוב, שמעתם את זה מרותי, ואנחנו בעצם נראה לכם את מה שעשינו בקרקוב. אתם תוכלו לזהות, יש כאן אמנים שהעבודות שלהם יהיו כאן על המרקע, ואתם כמעט לא מפחדת, אתה גבוה, חשה איתך קרבה, ואם פתאום גם נשמתי רועדת, חוזרת אל עצמי, אל האהבה. כל מלחמה מישהו הרי חייב לנקות. פוקש לגבוהי, כתוש מושי, פוסקשונתה. בתפילה הלכנו אחריו כיודע את הדרך. זה שם היצירה, ואני אבקש ממיכל סגל האחרון בזכר של רותי לומר כמה מילים. זה נקרא עופות החול, like אמא, like אבא. ופה ביצירה שאנחנו רואים מאחוריי, like אמא, like אבא. אני הילדה של האיש הזה שכבר נראינו, של האיש מאוד יפה, כמו שארי היטיב להגיד פה, היה אדם בעל חזון מאוד גדול. זה מאוד נכון מה שארי אמר עליו. אבא באמת הקים מפעל שהיה בית לעובדים שלו. ובהלווייתו של אבא הגיעו מאות אנשים, וכולם
דיברו על אבא, בכו על אבא, כאילו שהוא היה אבא של כולם. אז אנחנו יודעים שהחזון של אבא גם הצליח. הוא באמת הקים בית לעובדים שראו במפעל הזה את הבית שלהם. והקוראים ומדברים על כולם. אבל רוח האדם היא זו שעוזרת לנו לקום ולהמשיך ליצור, להמשיך לעשות, להמשיך לאהוב, ולהמשיך לחיות, ולהמשיך לאהוב את החיים. אופחון. וככה המשיך עוד ועוד. אילנה גברון נולדה בפולין. לארץ היא הגיעה עם הוריה יוצאי ורשה וגליציה, שהייתה בת 2. בחודש אפריל 1948, חודש לפני הקמת המדינה, הם הגיעו ונדמה תכלה, ונדמה תכלית, ונדמה... שאני באמת מרגישה אופחון, אבל יותר ממני, זו אמא שלי שבה חודש הבא, ב-95, בגיאות הכל אמיתי. צריכה לפרשה מצרחה לפרטיזנים. אז אני גאה באמא שלי, היא באמת גיבורה, והיא עוף חול אמיתי. גם היום. עוד ועוד. בפולין הרגשתי כבן המקום, לא כאיש זר. הלא הסבא, הסבתא, האבא והאימא, בכל המשפחה הם משם. שם יש לנו בית שלהם, ויש הרבה מאוד יהודים מסביב, רק שהם יודעים. על הקברים כתוב בעברית, כל אישה חסודה, שומרת מצוות, חשובה, אשת חיה, מגדלת זרעיה לתורה, מטפלת בחמור ובתולה. בתולה זה לא מעלה. אבל יש בי עוד כוח, אני עוד מושכת, וכך אמשיך עוד ועוד. אך היה בי עוד כוח ללכת, להמשיך את מסע הנדוד, אבל יש בי עוד כוח, אני עוד מושכת.